אנחנו מגיעים ומדברים על רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי זה פחד פחדים. בבקשה צדיקים, כולנו נרכז כל המחשבה והדבקות על רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי זה פחד פחדים. לחשוב בן אדם שכל העצם זה שהוא נולד לעולם, זה לא היה פשוט. כתוב בספרים הקדושים שמבריאת העולם, הנשמה של רבי שמעון בר יוחאי הייתה מסתובבת סביב הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא היה נהנה מהנשמה של רבי שמעון בר יוחאי. הקדוש ברוך הוא היה נהנה להסתכל ולראות את הנשמה של רבי שמעון בר יוחאי. וכמו שאומרים בפיוט על רבי שמעון, נעשה אדם נאמן בעבורך. הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, מתי שברא את העולם, הוא רצה שאנשים יהיו כמו רבי שמעון בר יוחאי. התכלית של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, שאנשים יהיו מעין רבי שמעון בר יוחאי. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לאנשים בצורת רבי שמעון בר יוחאי. זה שרק רבי שמעון יצא רבי שמעון, זה דבר שלא פשוט. אבל התכלית של הקדוש ברוך הוא בעולם, מה שהקדוש ברוך הוא רצה, נעשה אדם נאמן שאנשים יהיו כמו רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי זכה למה ששום אדם לא זכה. הפחד, הגמרא אומרת, רבי שמעון אניש וקטיל. רבי שמעון היה קשוח והורג. הוא לא היה נותן לשום דבר שיעבור לידו. אניש וקטיל. מי שהיה זז ליד רבי שמעון, הוא היה מקפיד עליו והורג אותו. רבי שמעון היה הדבר המקודש ביותר, הזוהר הקדוש. מה לנו גדול מהזוהר הקדוש? הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, ישב במערה וכתב את הזוהר הקדוש 13 שנים. לפי בעל התניא, לא. בעל התניא אומר, 12 שנים ו8 חודשים, רבי שמעון למד משניות. וכל הזוהר הקדוש, הוא כתב בחודשיים או 3 חודשים. כך אומר בעל התניא. רבי שמעון היה פחד פחדים. פחד פחדים לחשוב את המעלה הרמה ואת המקום הלא פשוט שרבי שמעון בר יוחאי קיבל ולקח בתוך כל עם ישראל. רבי שמעון בר יוחאי היה בתקופה שהייתה תקופה לא פשוטה לעם ישראל. אחרי חורבן בית שני, בית שני נחרב, עם ישראל יצא לגלות. אחרי המלט של בר כוכבא, בר כוכבא כולם האמינו שהוא המשיח. אפילו רבי עקיבא האמין שבר כוכבא הוא המשיח. רבי עקיבא אמר על בר כוכבא, דרך כוכב מיעקב. רבי עקיבא האמין שבר כוכבא הוא היה מלך המשיח, והוא בניגול את עם ישראל. ובר כוכבא נפל, ועם ישראל נטבחו, וקרה בעם ישראל אחד האסונות הגדולים ביותר שהיו בעם ישראל בזמן בר כוכבא. ומבר כוכבא עם ישראל לא החזיק נשק עד לפני 70 שנה. עם ישראל 2,000 שנים נחרבו ממרד בר כוכבא. ממרד בר כוכבא עם ישראל נשברו והלכו לגלות ואיבדו כל כוח להתמודד וכל ריכוזיות להתאחד. עם ישראל איבדו במרד בר כוכבא. וכמה עשרות שנים אחרי, עומד רבי שמעון בר יוחאי ומקים ומרים ונותן ונוטע בעם ישראל חזרה את האמונה, את הביטחון, את הזוהר הקדוש, את כל הדברים המקודשים. רבי שמעון בר יוחאי בונה ונוטע בזמן הקשה ביותר.